במדינת ישראל יש 50,000 אנשים תחת אפוטרופסות. זה הרבה מאוד, גם ביחס למדינות אחרות בעולם. באנגליה, למשל, שהאוכלוסייה היא פי 10 יותר גדולה, יש 40,000 אנשים תחת אפוטרופסות. יש מדי שנה 15,000 הליכים למינויי אפוטרופסות. זאת אומרת, זה משהו שקורה המון. יש הרבה אנשים שמוצאים את עצמם בתוך הסיטואציה הזו, בין אם זה על רקע אלצהיימר, בין אם זה לקראת גיל 18 ואנשים עם מוגבלות שכלית או אוטיזם, בין אם זה בעקבות התפרצות של מחלת נפש, אשפוז פסיכיאטרי ומחשבה שאולי צריך למנות שם אפוטרופוס. וההחלטה הזו למנות על בן אדם אפוטרופוס שמה על השולחן את אחת השאלות הקשות ביותר, שזה איך אנחנו מכריעים בין מצד אחד להגן על בן אדם, לדאוג לו, לממש את החובה שלנו כחברה כדי לעזור לאנשים שאנחנו רואים שעושים טעויות, שהם נתונים לניצול, ומצד שני, לאפשר לבן אדם את החופש שלו, את החירות שלו, את החירות לקבל החלטות שנראות לנו לא נכונות, את החירות לטעות וללמוד מהטעויות האלה, ושני הדברים האלה נמצאים ממש במתח אחד מול השני, כשהאפוטרופסות מביאה הכרעה די ברורה, הגנה על חשבון רצון. החלטה של מישהו אחר על פי טובתו של האדם, על חשבון זה שהבן אדם ילך עם מה שנראה לא נכון. וכדי שנגיע לנתח את המציאות בישראל ואת האפשרויות האחרות שיש בנושא הזה, אני רוצה לקחת אתכם למסע קצר של ההיסטוריה של האפוטרופסות. כי אחד הדברים שאני ממליץ לכם בכלל, בכל נושא שאתם מתעסקים בו, זה לשים לב שאתם חיים בתוך קונטקסט מסוים, ולנסות לברר איך הגענו עד הלום, איך הגענו לסיטואציה שבה אפוטרופסות נחשבת פתרון ממש ממש הגיוני לסבתא עם האלצהיימר שלי, או לילד עם האוטיזם שלי. איך הגענו לסיטואציה הזו? אז אפוטרופסות לא תמיד הייתה בעולם, היא נולדה במשפט הרומי, כשהיא נולדה במשפט הרומי, היא הייתה רלוונטית להרבה מאוד אוכלוסיות חוץ מאנשים עם מוגבלות. למי עוד? נשים, נכון? נשים היו תחת אפוטרופסות במשך מאות שנים. אפוטרופסות של הבעל שלהם או אפוטרופסות של האבא שלהם. נשים נשואות לא יכלו להחזיק בקרקע. ירושה עברה מהאבא לבעל. משמורת על הילדים, מה שהיום הוא ממש הפוך בהקשר הזה, משמורת על הילדים לא הייתה על האישה. כי אין לה כשרות משפטית בסיטואציה הזו, וכמובן, הזכות להצביע בבחירות. אנחנו יודעים שזו זכות יחסית חדשה בעולם, 100 שנה. מי עוד? נשים. עבדים. מה? עבדים. עבדים, נכון. עבדים. אנשים, אנחנו לא רגילים לחשוב על זה בהקשר הזה, אבל אנשים שחיו בעבדות, ואנחנו מכירים את זה גם כן, לגמרי מהמשפט הרומי, והרבה אחרי זה עד העבדות בארצות הברית, חלק ממה שלא היה לאנשים האלה זה כשרות משפטית. העבד היה נספח לכשרות המשפטית של האדון שלו. ואז מה שאנחנו רואים זה שבמהלך ההיסטוריה, אוכלוסיות לאט לאט השתחררו מהפתרון הזה של אפוטרופסות. אנחנו יודעים שחרשים היו פעם תחת אפוטרופסות, וזה פחות מקובל היום בעולם ובטח בארץ. אנחנו יודעים שלפני 100 שנה, ברחבי העולם היה מאבק של אנשים להשתחרר מהאפוטרופסות ולהכיר בכשרות המשפטית שלהם ובזה שהן שוות. ואם אנחנו קוראים החלטות שהתקבלו לגבי הזכות של נשים להצביע בבחירות, אנחנו רואים אמירות שמפתיע אותנו שלפני 100 שנה היה מישהו שקנה אותם. נשים הן לא רציונליות, נשים לא יכולות לקבל החלטות, נשים
לא נמצאות במוקדי קבלת החלטות כמו בנקאות, כמו ראיית חשבון, כמו ניהול המדינה. אז איך אתה רוצה לתת לאישה את האפשרות בכלל לקבל החלטות? זה לא טוב לאישה, אנחנו דואגים לטובתה שהיא לא תקבל את ההחלטות האלה, כי היא רוחנית מדי בשביל להתעסק במטריה הזו של כסף וממון. היא תמימה מדי, היא זכה מדי, לא משנה איזה סיבה, בסופו של דבר היא לא צריך לתת לה את האפשרות הזו. 50 שנה אחרי זה אנחנו מגיעים לארצות הברית, למאבק של השחורים בארצות הברית, אנחנו נתקלים באותן אמירות שתמיד מבוססות אגב על מחקרים רפואיים, שמראים שהמבנה הגנטי שונה והאנטומי שונה, ושמצדיקים בסופו של דבר את זה שהם, זה נכון, הם שונים מאיתנו, זה נכון שיהיה להם אפוטרופוס. וגם הם השתחררו. והגענו למצב בשנות ה-60, ברוב מדינות העולם, שבו האוכלוסיות המרכזיות שנמצאות תחת אפוטרופסות, אפשר לחלק אותם לשלוש קבוצות. קבוצה אחת זה ילדים, נכון? עד גיל 18, כולנו תחת האפוטרופסות של ההורים שלנו, אפוטרופסות טבעית. אנשים עם מוגבלות, ואנשים זקנים בדרך כלל סביב מחלות דמנטיות. וכאן קרה משהו מעניין ברחבי העולם. בשנות ה-80 אנחנו רואים בהרבה מאוד מדינות פרשיות שמתפוצצות סביב ניצול של אפוטרופסים. אפוטרופסים שגנבו כסף ושניצלו לרעה את הכוח שניתן להם. ובעקבות הפרשיות האלה יש אמירה, אנחנו חייבים לבדוק בצורה יותר זהירה את שאלת מינוי האפוטרופסות. ואיך עושים את זה? באמצעות שני דברים. אחד זה קודם כל מידתיות. כלומר, אם אני יכול להשתמש במשהו אחר, אני לא אלך לאפוטרופוס. אני אלך לאפוטרופוס רק אם אין לי אופציה אחרת. זה לא הכלי התערבות הראשוני שלי. והדבר השני זה הליך הוגן. מה זה דוגמה להליך הוגן? אפשר להגיד את הדעה שלו, או שהוא יוכל להגיד את הטענות שמצדיקות את העמדה שלו? אז קודם כל שהבן אדם יהיה נוכח בדיון. שיתקיים דיון בכלל, בנוכחות האדם, שהבן אדם יהיה מיוצג, שהמינוי יהיה זמני. כל כמה שנים צריך לבחון את זה מחדש, ושזה לא יהיה לכל החיים. שהמינוי יהיה תחום רק לנושאים הרלוונטיים ולא לכל הנושאים. וזה נכנס ברוב המדינות בעולם, תכף נדבר על מה קרה בישראל, וזה היה הגל הראשון. אבל הגל הזה לא בא ואמר אפוטרופסות היא דבר פסול. הוא בא ואמר אפוטרופוס, אין מה לעשות, אני צריך לצמצם את זה, אבל יש אנשים שאין לי מנוס אלא ללכת לאפוטרופסות. אבל אז הגיע גל חדש, בין שנות ה-90 לשנות ה-2000. שבא ואמר, יש משהו פסול באפוטרופסות, ואנחנו צריכים לחשוב על כל המושג הזה מחדש. וכדי להבין את זה, אני רוצה לחזור לדברים שלדעתי אתם כבר מכירים, ובכל זאת בואו נדגיש אותם. המודל הרפואי, לעומת המודל החברתי, והמהפכה שחלה בתוך העולם של אנשים עם מוגבלויות. אנחנו יודעים שהמודל הרפואי בא ואמר, אדם עם מוגבלות הוא אדם חולה, הוא אדם שיש לו לקות, הוא אדם שיש שני דברים שאני אמור לעשות איתו. דבר אחד זה לנסות לשקם אותו, בית לוינשטיין. אני אנסה להחזיר לו את הכישורים שלו, שיאפשרו לו לחזור לתפקוד מקסימלי. אבל אז אם לא הצלחתי, ועדיין יש פער בינו לבין האדם הרגיל ביכולות שלו, בסיטואציה כזו מה שאני צריך לעשות זה מה? לטפל בו. צריך לטפל באנשים כאלה. צריך לפתח מסגרות טיפוליות. צריך מסגרות מוגנות, כי זה בן אדם שצריך לטפל בו. לטפל אתה מטפל בבן אדם במסגרת סגורה. שלא ייכנסו, שלא ינצלו, שלא ייחשף לאנשים אחרים, אולי שאחרים גם לא ייחשפו אליו, וכך נוצרו מוסדות ומפעלים מוגנים, ולגמרי אפוטרופסות גם כן משתלבת עם התפיסה הזו שבאה ואומרת, אתה לא יכול, אז מישהו אחר יחליט עליך כדי להגן עליך. וכנגד התפיסה הזו באה התנועה לשחרור, תנועת השחרור של ה-Disability Rights, שבאה ואמרה, אדם עם מוגבלות קודם כל הוא לא אדם חולה. ולהיות אדם עם מוגבלות זה קודם כל להיות אדם שבמפגש בינו לבין החברה קורה משהו שמייצר מוגבלות. כי אם העולם הזה היה עולם ללא מדרגות, אז להיות אדם עם כיסא גלגלים זה הייתה מוגבלות, אבל סבירה. ולעומת זאת אם העולם הזה כל הרמזורים היו בנויים מחוש הריח, אז להיות תטרן זה היה חתיכת מוגבלות שדורשת מענה אינטנסיבי. והמפגש הזה בין אדם לחברה מייצר את המוגבלות, ולכן הפתרון הוא לא לטפל באדם הרבה פעמים, אלא לשנות משהו בחברה.
לשים מעלית בכניסה לבניין שתאפשר לבן אדם בכיסא גלגלים להיכנס. ואת השינוי הזה עברנו כבר לגבי אנשים עם מוגבלות פיזית וחושית. ברור לנו שאם הכניסה לביטוח לאומי לא נגישה בגלל שיש שם מדרגות, מוטל עלינו חובה לשים שם מעלית. אבל מה קורה כשהבן אדם עם מוגבלות שכלית מגיע לבנק שלו והוא לא מבין מה קורה שם? צריך לחתום על טפסים והוא לא מבין אותם. זה נחשב הנגשה או שזה נחשב שהוא לא מסוגל ואז מישהו אחר צריך לעשות את זה במקומו? מה קורה עם בן אדם עם אלצהיימר, שהיכולות הקוגניטיביות שלו הולכות ומדרדרות, והוא כבר לא מסוגל כמו אדם אחר? האם שמה יש לי מעלית לתת לו, או שאני אומר מצטער, איבדת את היכולות שלך, שמישהו אחר ייכנס בנעליך? והתנועה הזו של ביקורת המוגבלות באה ואמרה, מגיע לנו נגישות גם לאנשים עם מוגבלות שכלית. מגיע לנו נגישות גם לאנשים עם מוגבלות נפשית, ואני אתן לכם דוגמה שממחישה את זה. דיונים בבית משפט. אנחנו אומרים, דיונים בבית משפט זה משהו חשוב. כל בן אדם צריך לקבל את יומו בבית המשפט. מה נעשה בסיטואציה שבה אדם עם מוגבלות שכלית הוא קורבן לעבירת מין? איך אני אעיד אותו בבית משפט או עם מוגבלות שכלית? חבל לי להביא אותה לבית המשפט, היא לא תבין שם שום דבר. ובאמת זה מה שעשו. עד 2005 זה מה שעשו. סגרו תיקים, זה מזעזע, אבל סגרו תיקים כי אמרו, לא נוכל להעיד אותה, אין לנו מה לעשות בתיק הזה. עד שמישהו בא ואמר, לא, צריך מעלית. והמעלית הזו היא להנגיש את החקירה באמצעות חוקר מיוחד. והפלא ופלא, כשאתה עושה את הדבר הזה, לאט לאט נוצרים תיקים ויש עדויות, ואפשר באמצעות הנגשה לשמוע מה יש לבן אדם הזה להגיד. והדבר הזה התקרב לאט לאט לתוך עולם האפוטרופסות, עד שהגענו לשנת 2006 ולאמנה לזכויות של אנשים עם מוגבלות. ואנחנו נמצאים באו"ם בניו יורק, ויש אמנה מאוד מאוד מרשימה, שמכניסה מהפכה לתוך עולם של אנשים עם מוגבלויות, ומגיעים לסעיף 12. ובסעיף 12 עולה השאלה, מה אנחנו עושים עם אפוטרופסות? מה האמירה שלנו לגבי אפוטרופסות? שהאפוטרופוס זה דבר רע, אבל אין מה לעשות, הרבה אנשים זקוקים לזה, או שאנחנו אומרים, לא, יש אופציה אחרת, שהיא לא אפוטרופסות. ומה שהאו"ם אמר בסופו של דבר באמנה הזו, היא שיש אופציה אחרת, והוא קרא לזה תמיכה בקבלת החלטות. וכך המושג הזה נולד בעולם, וקיבל מעמד באמנה של האו"ם, והאמנה הזו היא אחת האמנות הכי נחתמות בהיסטוריה של האו"ם, ואחרי שכולם חתמו על זה, וגם ישראל חתמה ואשררה, ואחרי שכולם חתמו על זה, נשאלה השאלה, מה עושים עכשיו? אין מדינה בעולם שאני נתקלתי בה, שאין לה חוק בנושא אפוטרופסות. מה עושים עם החוקים האלה? וכאן התחיל תהליך מרתק של לנסות למצוא חלופות לאפוטרופסות, ובעצם של קו חדש שבא ואמר, בצורה הרבה יותר בוטה, אפוטרופסות זה דבר בעייתי. אפוטרופסות זה שלילת חירות. זה לא הוגן לעשות את זה לאנשים. בואו נחשוב על משהו אחר. אז אנחנו יודעים שיש חוק, בן גוריון חתום עליו, 1962, חוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות. לא מוזכרת בו המילה רצון, רק טובתו של האדם. ממנים אפוטרופוס על כל בן אדם שאינו יכול לדאוג לענייניו. מבחן מאוד מאוד רחב כדי להחליט מי צריך להיות תחת אפוטרופסות. אין שום דבר, שום פתרון ביניים חוץ מאפוטרופסות. הליך בבית משפט לענייני משפחה, שלכאורה אמור להבטיח ששופט ישמע וישקול את הדברים לפני שהוא מחליט החלטה גורלית כזו, אבל בפועל אנחנו יודעים שמתוך 15,000 הליכים בשנה, 10% מגיעים לדיון בבית משפט. זה מטורף. זה אומר שב-90% מהמקרים, אנשים שמונה להם אפוטרופוס, לא היה להם אפילו הזדמנות לבוא לבית המשפט ולשכנע שהם לא זקוקים לאפוטרופוס. למעשה, הם לא הגיעו לשלב שבכלל בית המשפט שמע את מה שיש להם להגיד, בגלל שהייתה תעודה רפואית שכתבה, לא יכול להביע דעתו. ואנחנו יודעים שב-90% מהתעודות הרפואיות כתוב, לא יכול להביע דעתו בעניין. ואם בן אדם לא יכול להביע דעתו, אז אין לי מה לשמוע אותו. ואם אין לי מה לשמוע אותו, וכולם חושבים שצריך למנות אפוטרופוס, אז ההחלטה בהסכמה, למה לקיים דיון? אז השופט צריך להיות רק לתת את הסטמפה ולהמשיך. גם ככה לכל שופט יש עומס תיקים מאוד גדול. ושופטים שעברו סוויץ' במחשבה שלהם בנושא אפוטרופסות, מתארים את הרגע הזה שבו הם הבינו שהחתימה הזו על צווי אפוטרופסות כמעט על אוטומט,
היא הכניסה מלא אנשים אל תוך אפוטרופסות, בלי בכלל לבחון אם יש צורך בדבר הזה. וזו המציאות בישראל. המציאות בישראל היא לא רק שיש היקף מאוד גדול של מינויי אפוטרופסות, אלא שיש דחיפה של בני משפחה ללכת לפתרון של אפוטרופסות. למשל, בחינוך מיוחד, בגיל 18, בהרבה מאוד בתי ספר, נכנסת העובדת סוציאלית ומזכירה להורים, אל תשכחו להתמנות כאפוטרופסים. זהו, אתם כבר לא אפוטרופסים טבעיים, אל תשכחו להתמנות כאפוטרופסים. יכול להיות שרגע אחרי זה הם יעבירו מערך שיעור לילד שמדבר על עצמאות ולקבל בחירה על החיים שלי, בלי לשים לב שבמקביל הולכים על תהליך סותר לגמרי. האגף לטיפול באדם עם מוגבלות שכלית התפתחותית במשרד הרווחה, יש לו ועדות אבחון. אנחנו יודעים שכמעט כל ועדות האבחון קובעות על אוטומט, על כל בן אדם עם מוגבלות שכלית, זקוק למינוי אפוטרופוס. יש לנו 40,000 אנשים עם מוגבלות שכלית בישראל, יש שם מנעד מאוד רחב של אנשים, כל אחד והסיפור שלו והיכולות שלו, על כולם, מן קביעה גורפת, זקוק למינוי אפוטרופוס. יותר מזה, הורים באים ואומרים לנו, רצינו לצאת למערך דיור חוץ ביתי. רצינו להתקבל לדיור מוגן, שהילד שלנו יתקבל לדיור מוגן, מעל גיל 18. התנאי של המערך דיור, בגלל נהלים של משרד הרווחה, היה מינוי של אפוטרופוס. למה אגב? כי מערך דיור בא ואומר, מישהו הולך לגור אצלי, אני צריך כתובת. אם קורה לו משהו, עם מי אני מדבר? לא עולה על דעתו האפשרות שהוא מדבר עם הבן אדם. האדם הוא מקבל השירות וככה הוא נתפס. אבל הכתובת, אם יש בעיות, זה ההורה, זה האפוטרופוס, וצריך לתת לו מעמד משפטי. ורופאים, ובנקאים, ומוכרים, שבאים ואומרים לאנשים עם מוגבלות, אתם לא יכולים לקבל החלטות על החיים שלכם, תלכו למסלול של אפוטרופסות. וכל הזמן מגיעים אלינו לבזכות פניות כאלה. והורים שבאים ואומרים לנו כל הזמן, חשבנו שאנחנו עושים את הדבר הנכון. חשבנו שזה מה שהורה טוב עושה. צריך להגן על הילד שלי, וככה אני מגן על הילד שלי. ממנה לו אפוטרופוס. וכשאנחנו מסתכלים על המציאות הזו בישראל, ואני חייב להגיד שזו אותה תמונה גם בעולם, אנחנו רואים הרבה מאוד מחירים שמשלמים על זה שאנחנו ממנים אפוטרופוס ביד כזו קלה על ההדק. אני רוצה למנות 3 מחירים, אוקיי? המחיר הראשון הוא כאילו הטריוויאלי, הוא המחיר של החירות. בן אדם מגיע לו חירות. זה הדבר כמעט הבייסיק של כל אחד מאיתנו. שזה מחקר חוצה שנים, חוצה מדינות, שניסה לראות מה המשתנה שהכי משפיע על האושר של הבן אדם. במקום הראשון, לא כסף, לא בריאות, בחירה. מידת החופש של הבן אדם לבחור איך החיים שלו ייראו. וגם כאן אני רוצה לספר לכם סיפור על אחת הלקוחות שלי, שיום אחד מתקשרת אליי למשרד, ואומרת לי, אני בבית חולים פסיכיאטרי, אני רוצה להשתחרר מפה, אבל התנאי של בית החולים לשחרר אותי, זה שימונה לי אפוטרופוס. הלכתי, פגשתי אותה. היא הייתה עם מוגבלות נפשית משמעותית, עם סכיזופרניה פרנואידית, אבל היא הייתה מאוד מאוד מפוקסת על מה שהיא רצתה. היא הייתה עם סרטן סופני, היא הייתה על כיסא גלגלים בעקבות ההידרדרות במחלה שלה, והיה משהו אחד שהיא רצתה, שלא ימונה לה אפוטרופוס. היא אמרה, אני רוצה להחליט לאן הכסף שלי ילך. אף אחד חוץ ממני לא יחליט על זה, והרופאים נתנו לה פחות מחודש לחיות. בחוות דעת הרפואית שלה היה כתוב שהיא לא יכולה להביע דעתה בעניין. באתי לפסיכיאטר, שאלתי, איך אתה אומר שהיא לא יכולה להביע דעתה בעניין? היא יושבת לך על הברית ואומרת לך, אני לא רוצה אפוטרופוס. הוא אמר, לא, היא אומרת שהיא לא רוצה אפוטרופוס, אבל היא לא מבינה באמת שהיא צריכה אפוטרופוס. וכך נוצר לנו מסלול מעגלי. אתה חושב שמישהו זקוק לאפוטרופוס, הוא חושב אחרת ממך, הוא לא מבין שהוא צריך אפוטרופוס, כנראה שהוא לא יכול להביע דעתו גם כן בנושא הזה, אז נוציא אותו, נקדם מינוי בלי בכלל לשמוע אותו. בעקבות ההתעקשות שלנו היא באה לשופט, כששופט מסתכל למישהו בעיניים זה אחרת מאשר כשהוא קורא את התפסים, וקיבל את הבקשה שלה, ולא מינה לה אפוטרופוס. וזה היה ערב פסח הדבר הזה. וכשהיא יצאה החוצה, זוכרים את יום עצמאות? אז יש לנו הרבה חגים שמדברים על חירות ועל עצמאות. והיא אמרה, אני יוצאת לחירות היום. והיא יצאה הביתה לחצי שנה, לא לחודש, לחצי שנה של סבל
ושל הידרדרות פיזית, ובסופו של דבר היא נכנסה להוספיס, שאגב, תנאי כניסה להוספיס היה מינוי של אפוטרופוס, וגם על זה נאבקנו, וסיימה את חייה בהוספיס, ועד הרגע האחרון היא אמרה, בדבר הזה אני ניצחתי, לא מינו לי אפוטרופוס. ואתם יודעים מה? היא לא כתבה צוואה. שאלתי אחרי זה, כאילו מה היה? היא לא כתבה צוואה. היא רצתה לשמור את החופש בידיה. והדבר הזה, החירות הבסיסית הזו, שלדעתי כל אחד מכם לא מעריך עד כמה יש לו את זה, עד שזה נשלל ממנו, עד שעושה מילואים פעם אחת, ואיזה מפקד אומר לו שהוא צריך להישאר שבת. עד שאתה לא מגיע לסיטואציה הזו, אתה לא מבין עד כמה זה דבר יקר, ועד כמה זה דבר שאינו מובן מאליו לאנשים עם מוגבלות. עם אפוטרופוס ובלי אפוטרופוס שגרים במסגרות שאומרים להם מה לעשות. אז זו סיבה אחת למחיר שמשלמים כשאנחנו ממנים על מישהו אפוטרופוס. אבל אני רוצה לדבר על עוד שתי סיבות שפחות מדברים עליהן. אחת הסיבות שממנים לאנשים אפוטרופוס זה שרוצים להגן עליהם מפני ניצול. מה ההיגיון מאחורי זה? באים ואומרים, יש לי פה בן אדם בעמדת חולשה, בואו נגן עליו. איך אני מגן על בן אדם? אני בונה חומה מסביב. מהרגע שיש אפוטרופוס, אף אחד לא יכול הוא לא יכול לגשת לחשבון הבנק שלו, אז החשבון הבנק שלו מוגן. אף אחד אחר לא יכול להחתים אותו, אז הוא מוגן גם כן. מכל מיני עסקאות, אם רופא ירצה לקבל החלטה לא נכונה לגביו, האפוטרופוס יוכל להתערב שם. אבל למעשה, מה אנחנו עושים בסיטואציה כזו? יש לנו אדם חלש ויש לנו חברה. ואנחנו באים וממנים לו אפוטרופוס, ואנחנו עושים ככה. אתה עוד יותר חלש עכשיו, ולא רק שהחברה חזקה, אלא יש מישהו אחד שנתתי לו כוח מוחלט על החיים שלך. וכשאתה נותן למישהו כוח מוחלט על החיים של מישהו אחר, זה קרקע פוריה לנזק. ולאיזה סוג של נזק? אז קודם כל, לא חסרים מקרים של ניצול. פרופסור איסי דורון, ראש החוג לגרונטולוגיה, נוהג לומר שמספר המקרים של ניצול תחת אפוטרופסות הוא לפחות כמו מספר המקרים של אנשים שנוצלו בגלל שלא מונה להם אפוטרופוס. אבל חוץ מזה, עצם הפער הזה גורם לבן אדם להיות לגמרי ממודר מהחיים שלו וממידע על החיים שלו. אנשים מתארים לנו שהם באים לבנק כי הם חושדים שהאפוטרופוס אולי לא מעביר להם את כל הכסף. ובואו נניח שהאפוטרופוס ישר לגמרי. באים לבנק ואומרים, אנחנו רוצים לדעת כמה כסף יש לנו בחשבון הבנק. הבנק אומר, אסור לי לתת לך את המידע הזה. רק האפוטרופוס יכול לדעת. מידע, לא פעולה. מידע. והדבר הזה, ואנחנו מכירים את זה אגב גם ממשפחה וגם מאפוטרופסים חיצוניים, הדבר הזה גם יוצר פתח לניצול. והנקודה השלישית היא בעיניי הכי עמוקה. וזה שאנחנו רגילים לחשוב על מוגבלות כמשהו מגזרת גורל, משהו שנולדת איתו, אבל זה לא רק זה. מוגבלות היא משהו שמתפתח מהאינטראקציה בין האדם לסביבה. אז אם בן אדם מגיל 0 יודע שאחרים מקבלים עליו החלטות, כנראה שהוא יגדל להיות אדם שחושב שאחרים צריכים לקבל עליו החלטות. ואם מגיל 0 הוא לא קרא פלט של חשבון בנק, אז כנראה שבגיל 50 לא יהיה לו מושג איך לגשת לפלט של חשבון בנק. ואם בחברה הישראלית אנשים עם מוגבלות שכלית נמצאים מאוד מאוד נמוך בהיררכיה מבחינת האמונה ביכולת שלהם לקבל החלטות על החיים שלהם, אז הם יגדלו להיות אנשים שרואים את עצמם ככאלה. ואז יצרנו דור שלם של אנשים שיש להם מוגבלות, שאנחנו יצרנו אותם, לא נולדו איתה. וזה המחיר אולי הכבד ביותר. ואז אני מגיע לשלב האחרון ששואל, אז מה האלטרנטיבה? בסדר, הבנו, אפוטרופסות זה דבר בעייתי. אף הורה לא שמח למנות אפוטרופוס על הילד שלו. כל הורה יגיד לך, הלוואי שיכולתי לא למנות אפוטרופוס, הלוואי שהילד שלי היה עצמאי ומתפקד בצורה טובה. הלוואי שלא הייתי ממנה אפוטרופוס על ההורה שלי. עוד יותר מעוות לעשות את הדבר הזה, אבל אין לי ברירה. אז אנחנו מנסים להבין מה זה הסיבות לאין ברירה, ולחשוב אם יש פתרונות אחרים. וכשאנחנו פורסים את הסיבות, בסוף יש 3 סיבות שאנשים הולכים למסלול של אפוטרופסות. סיבה אחת היא אדם שאינו יכול לדאוג לענייניו. כלומר, יש פה בן אדם שאם אני משאיר אותו עצמאי בשטח, במובן המלא של המילה, הוא הולך לאיבוד, הוא צריך עזרה. אז באה המערכת ואומרת, איך אנחנו ניתן לו את העזרה? בוא נגדיר אפוטרופוס שידאג לתת לו את העזרה הזו. זו סיבה אחת. סיבה שנייה היא שמישהו אחר אמר שהוא צריך אפוטרופוס. הדוגמה הקלאסית זה הרופא שיניים, שבגיל 19 ההורה בא עם הילד שלו, יש לילד אוטיזם, ועכשיו צריך לעשות טיפול שיניים מעמיק, בהרדמה,
ועכשיו צריך איזו חתימה, והרופא שיניים אומר, מצטער, אני לא יכול שהילד שלך יחתום, אני צריך חתימה מדעת, הסכמה מדעת כדי לבצע את הניתוח, ואני לא מצליח לתקשר איתו, זה נראה לי שהוא לא מבין. לך למינוי אפוטרופסות. אז הורים הולכים למנות אפוטרופוס, חסר להם קשיים בחיים, אז הם גם עכשיו יאבקו עם כל רופא על הזכות של הילד שלו לחתום. אז בגלל ההפניה, או בנקים שבאים ואומרים, אתה לא יכול להמשיך יותר לנהל את החשבון בנק שלך, רק עם אפוטרופוס אפשר לנהל את החשבון בנק. אנחנו מכירים סיטואציות שאנשים שירשו כסף, שתנאי למימוש הירושה היה, תמנו לו אפוטרופוס. אז הולכים וממנים אפוטרופוס. אז הסיבה השנייה זה שמישהו חיצוני בא ואמר, תמנו אפוטרופוס אם אתם רוצים כל מיני דברים שהם רוצים. והסיבה השלישית שהיא הכי משמעותית בעיניי זה החשש מפני נזק. זה החשש מפני ניצול. מישהי פה הזכירה, כאילו, היא הייתה עושה טעויות, היא הייתה עושה שטויות, היה צריך להגן עליה מפני השטויות האלה. אני מניח שאם השטויות האלה היו סתם בקטנה, אז היה אפשר להחליק אותם, אבל שטויות שיכולות לעלות בכסף, ולבזבז את כל הכסף, או שינצלו אותך עם הכסף. אז החשש מפני נזק הוא גם כן סיבה מאוד משמעותית. ולגבי כל אחד מהדברים האלה, ניסינו לפתח פתרונות. לגבי החשש מפני נזק, האמירה שלנו היא, יש פתרונות הרבה יותר מתונים מאשר אפוטרופסות כדי לתת מענה מפני נזק. ואני אתן לכם שתי דוגמאות. בן אדם שיש לו דירה, וההורים שלו חוששים שהוא ימכור את הדירה בפרוטות. אז ממנים לו אפוטרופוס כדי להגביל אותו במחירת הדירה. באותה מידה הם יכלו לרשום הערת אזהרה על הדירה, ולהגיד שהוא לא יכול למכור את הדירה הזו בלי הסכמה של מישהו. הגבלת את החירות שלו? כן. אבל השארת לו חירות ב-95% משאר הנושאים בחיים שלו. דוגמה נוספת לבן אדם שליווינו, שבזבזה עשרות אלפי שקלים בכרטיסי לוטו. ואז מינו לה אפוטרופוס, והיא סבלה מכל רגע. באנו לבית המשפט ואמרנו, בוא נעשה הגבלה על חשבון הבנק. בוא נלך לבנק ונגיד שאנחנו מבקשים הגבלה שמעל סכום מסוים, היא צריכה אישור של אדם אחר. ומהרגע שהכנסנו את זה, זהו, נפתרה הבעיה. עד הסכום הזה יש לה חירות מוחלטת, מצידי לשרוף את הכסף. מעל הסכום הזה, היא צריכה אישור של מישהו אחר. שוב פעם, הגבלה מסוימת של החירות, אבל עדיין לא מישהו מחליט עליה. מישהו שההסכמה שלו היא תנאי כדי שהיא תוכל לממש את הרצונות שלה. אז זה סוגי פתרונות שמדברים כן על הגבלה, אבל הרבה יותר מתונה. ופתרון שני הוא הפתרון שנכנס לחוק היום. זאת אומרת, אני מדבר איתכם עכשיו 5 שעות אחרי שכנסת ישראל הצביעה בעד הכנסה של תמיכה בקבלת החלטות. ומה תמיכה בקבלת החלטות אומרת? היא אומרת, אני הרמפה לאנשים שיש להם קושי לקבל החלטות. יש אנשים שיש להם קושי להבין מידע, יש אנשים שיש להם קושי לבטא את המידע, יש אנשים שיש להם קושי לשקול את האפשרויות השונות. האם אנשים כאלה זקוקים לאפוטרופוס? או שאני יכול ללכת לכיוון אחר לגמרי שאומר הנגשה, ליווי, סיוע, שיאפשר לאנשים האלה לקבל את ההחלטות על פי הרצון שלהם עם העזרה הזו. ובינינו, מי מאיתנו לא מוקף במלא תומכים בקבלת החלטות? אני את הכסף שלי, אני לא יודע להשקיע אותו. אבא שלי הוא תומך בקבלת החלטות שלי. בעניינים רפואיים, אין לי מושג. הרופא שלי הוא תומך בקבלת החלטות שלי. ויש אנשים שזקוקים לתמיכה יותר אינטנסיבית בסיפור הזה. לא בהכרח לאפוטרופסות. וכנסת ישראל היום החליטה שתמיכה בקבלת החלטות הולכת להיות בחוק. מה זה אומר? עוד מוקדם לדעת, כי זה חדש. אבל מה שזה אומר זה קודם כל שהורים יכולים ללכת לבית משפט ולבקש שבמקום שימונו אפוטרופוס, שיכירו בהם כתומכים בקבלת החלטות. הרי זה התפקיד הטבעי הרבה פעמים של הורים. ואנחנו מקווים שעם הזמן יפותח גם שירות של תמיכה בקבלת החלטות. אני למשל, פחות הייתי רוצה שאימא שלי היא הייתה זו שתומכת בקבלת החלטות שלי בגיל 18, כי חלק מהרצונות שלי לא היו זהים למה שהיא איחלה לי. אז תומך בקבלת החלטות חיצוני, שיכול לעזור לי בתהליך צמיחה הזה אל עבר מימוש הרצונות שלי. והתהליך הזה הוא תהליך שקורה בעוד ועוד מדינות בעולם. קנדה, ארצות הברית בטקסס יש לה את זה עכשיו, אירלנד שינתה את החוק שלה, צ'כיה, גרוזיה, שינו את החוקים שלהם לשים תמיכה בקבלת החלטות כחלופה לאפוטרופסות, ועכשיו ישראל הצטרפה לרשימה הזו. ואני חושב שהחסם המשמעותי שהיה עד עכשיו, שזה היה החוק, היום הצלחנו לפתור אותו. אבל החסם המרכזי שנשאר זה התפיסה. מה עובר לאנשים בראש. ועדיין רוב האנשים בחברה חושבים שאנשים עם מוגבלות לא באמת יכולים בלי הדבר הזה של האפוטרופסות. ולכן בעיניי המאבק הבא או המטרה הבאה שלנו
היא להגיע לקהל הרחב. היא שהורים שבאים ואומרים לי, אף אחד לא סיפר לנו שיש אפשרות אחרת. שהורים ישמעו על האפשרויות אחרות, ייתנו צ'אנס לאפשרויות אחרות, לא ילכו קודם כל לפתרון המקביל, אלא קודם כל לנסות את הפתרונות המאפשרים, ולראות יותר ויותר אנשים מקבלים את ההחלטות על החיים שלהם, במקום שמישהו אחר מנהל את החיים שלהם עבורם.